האם מותר לעשות ריצה קלה בשבת? פרק כ"ד בהלכות שבת ברמב"ם היומי עוסק במעשים ודיבורים שקשורים לדרך חול. בפרק אנחנו נלמד על הליכה ודיבור ייחודיים לשבת, על ענישה שאסורה בשבת, על שמירת פירות, ההתנהגות של קטן, מותר לו לעשות איסורים או אסור לו, בין השמשות, מה ההיתרים, ונסיים עם טעמי דין מוקצה. הליכה ודיבור. כתוב בנביא, ואנחנו מזכירים את זה בתפילה, בקידוש, וכיבדתו מעשות דרכיך, נמצוא חפצך ודבר דבר. כן, לפני כן כתוב, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי. לומדים מזה חכמים 3 דברים שצריכים לייחד את השבת. 1, הליכה שונה בשבת מיום חול, דרכיך מלשון דרך, הליכה. 2, נמצוא חפצך, לא להתעסק בשבת בעניינים של חול, וגם לא לדבר בעניינים של חול. ברמב"ם אנחנו נלמד על הפרטים. יש דברים שמסורים בשבת, אף על פי שאינם דומים למלאכה, ואינם מביאים לידי מלאכה. זאת אומרת, הם לא בקטגוריה של איסורי שבות שהיו בפרקים הקודמים, ובכל זאת הם אסורים. פני מה נאסרו? משום שנאמר, תשיב משבת רגליך לעשות חפציך ביום קודשי. נאמר, וכיבדתו מעשות דרכיך, למצוא חפצך ודבר דבר. לפיכך, אסור לאדם להלך בחפציו בשבת, ואפילו לדבר בהם, כגון שידבר עם שותפו, מה ימכור למחר, או מה יקנה, או איך יבנה בית זה, או באיזה סחורה ילך למקום פלוני. כל זה וכיוצא בו אסור, שנאמר ודבר דבר, דיבור אסור וערעור מותר. זאת אומרת, אסור לדבר על עניינים של עסקים, תוכניות עסקיות בשבת. אסור לאדם לפקוד גינותיו ושדותיו בשבת כדי לראות מה הן צריכין או איך הן פירותיהן. שהרי זה מהלך לעשות חפצו, הוא עכשיו הולך לבדוק את השדות שלו, זה לא מתאים בשבת. לכן אסור לאדם שיצא בשבת עד סוף התחום. יש תחום שבת שזה קילומטר מהעיר, ומעבר לכך אסור להגיע בשבת. אז הוא יצא עד כמעט קילומטר בשביל שיוכל להמשיך הלאה במוצאי שבת. אסור לאדם שיצא בשבת עד סוף התחום, וישב שם עד שתחשך כדי שיהיה קרוב לעשות חפציו במוצאי שבת, שהרי נמצא הילוכו בשבת לעשות חפציו, זאת אומרת הוא מתכונן בשבת לעשות את חפציו, וזה אסור. מתי מותר? דברים אמורים בשהחשיך על התחום לעשות דבר שאסור לעשותו בשבת. אבל אם החשיך לעשות דבר שמותר לעשותו בשבת, הרי זה מותר. זאת אומרת, אם הוא מכין את עצמו לדבר שאסור בשבת, זה אסור. אבל אם זה דבר שמותר בשבת, מותר. בהגדרה מותר, הרמב"ם מרחיב את ההגדרה. לא רק דבר שמותר כעת לעשות אותו, אלא גם דבר שמבחינה עקרונית הייתה אפשרות לעשות אותו. כיצד? אין מחשיכים על התחום להביא פירות מחוברים או לזכור פועלים, כי להביא פירות מחוברים זה צריך לתלוש אותם. אבל מחשיך הוא לשמור פירות, שהרי מותר לשמור בשבת כמו שנלמד בהמשך הפרק. על דרך זה מחשיך מחכה בקצה של התחום להביא בהמה או פירות תלושים, שכבר נתלשו. למה? שהבהמה קורא לה והיא באה, אף על פי שהיא מחוץ לתחום. כן? הוא לא צריך לצאת, הוא יכול לקרוא לה. ופירות תלושים, ארגז של פירות, אילו היו שם מחיצות, היה מותר להביאם בשבת. זאת אומרת, אם היו מחיצות מתוך התחום אל חוץ התחום, היה מותר לי להכניס את הארגז. אז אמנם כעת טכנית אין לנו מחיצות, אבל ברמה העקרונית הייתה אפשרות, אז לכן מותר להביא את הארגז הזה. זו לא פעולה שבעצם היא אסורה בשבת. כלומר, אסור להביא את הארגז הזה, אבל מותר לחכות בשבת בקצה התחום כדי להביא אותו ממוצאי שבת. לכן אומר אדם לחברו, לכרך פלוני אני הולך למחר, שאם היו שם בורגנים היה הולך לשם בשבת. זאת אומרת, גם מקום שהוא חוץ לתחום שאסור ללכת אליו בשבת, אם יש סוכות של אנשים שנמצאים בבודקה כזה, בכל מרחק של 70 ומשהו אמות, אז זה בעצם מרחיב את שטח התחום של העיר, ואפשר להגיע גם למרחקים, כמו שהיו בשעיר לעזאזל, היו כאלו סוכות כדי לאפשר לשליח לכהן ללכת עם השעיר באמצע יום כיפור מחוץ לתחום. אז אם כן, הוא יכול להגיד, אני אלך לעיר פלונית למחר, למרות שהעיר הזאת מחוץ לתחום, כי תיאורטית אפשר היה להגיע לעיר הזאת. אבל הוא צריך להגיד שהוא ילך, לא להשתמש בביטוי אני אסע, כי לנסוע זו פעולה שאסורה בשבת. לכן כל כיוצא בזה. הליכה ודיבור. מותר לאדם לומר לפועל, הנראה שתעמוד עמי לערב? הוא אומר לו בסגנון של סימן שאלה ברמז,
נראה לך שניפגש בערב? זה מותר. אסור לזכור פועל או לתכנן עם פועל מראש לזכור אותו במוצאי שבת, כי זה דיבור שאסור, אבל כשהוא אומר את זה בדרך של שאלה, ברמז, רמז זה סוג של מחשבה. אסור דיבור, אבל הרהור מחשבה מותרת. אבל לא יאמר לו, יהיה נכון לי לערב, שנמצא עושה את חפצו בשבת. בנוסף, ואסור לרוץ ולדלק בשבת. ריצה בשבת אסורה, שנאמר מעשות דרכיך, שלא יהיה לוכחה בשבת כי לוכחה בחול. ביום חול אנשים רצים, הם רצים לפרנסתם, אבל שבת זה זמן של מנוחה. ההליכה צריכה להיות יותר רגועה. ויורד אדם לבור ולשיח ומערה, אפילו אין 100 אמה, הוא מטפס ויורד ושותה ומטפס ועולה. מותר לרדת, לטפס, זה מותר. אבל אסור להרבות בשיחה בטלה בשבת, שנאמר ודבר דבר, שלא יהיה דיבורך של חול כדיבורך של שבת. כן, לא להרבות בשיחה בטלה, לפעמים אנשים בסעודת שבת, פוליטיקה וכדומה, זה לא מתאים. שבת צריכה להיות בעניינים של קודש. עם זאת, חפצי שמיים מותרים בשבת. מותר לרוץ בשבת לדבר מצווה, כגון שירוץ לבית הכנסת ולבית המדרש, כתוב מעשות דרכיך. כן? אם תשיב משבת רגליך, מעשות דרכיך, אז דרכיך ולא דרכי שמיים מותר. מחשבים חשבונות של מצווה, ומודדים מדידה של מצווה, כגון מקווה, לידע אם יש שם כשיעור של 40 שאה, או בגד, לידע אם יש לו את השיעור שמקבל טומאה, ופוסקים צדקה לעניים, עם הגזבר יושבים ומסכמים כמה הם יקבלו, הולכים לבתי כנסיות ובתי מדרשות, ואפילו לתרתיעות, לתיאטרון וטרקלין, ארמון של גויים, כדי לפקח על עסקי רבים בשבת. אם מתקיימת איזושהי אספה שנוגעת לציבור בשבת, מותר ללכת בשבת, כי זה צורכי ציבור. ומשטחין על התינוקות להרס, עוסקים בשידוכים בשבת, ועל התינוק ללמדו ספר, מסכמים עם מורה, ללמד אותו, וגם ללמדו אומנות, גם מקצוע, גם על זה מסכמים בשבת, כי זה צורך מצווה, אחרת אם לאדם לא יהיה פרנסה, הוא ילסתם את הבריות. ומבקרים חולים ומנחמים אבלים, נכנס לבקר את החולה, אומר, שבתי מלזעוק, ורפואה קרובה לבוא. בשבת הרי לא זועקים על החולה, מקצרים. ומחשיכים על התחום לפקח, זאת אומרת, מחכים בקצה של התחום, לפקח על עסקי כלה ולעסקי המת, כלומר חתונה, הלוויה, להביא לו ארון ותכריכין, הוא אומר לו, לך למקום פלוני, לא מצאת שם אבי במקום פלוני, לא מצאת במנה אבי ב-200, ועד שלא יזכור לו סכום מקח, שלא יגיד לו מה המקסימום, שכל אלה וכיוצא בהם מצווה הם, ונאמר לעשות חפציך שלך, חפציך אישיים אסורים, חפצי שמיים מותרים. עוד חפצי שמיים, מפליגים בים הגדול בערב שבת לדבר מצווה, הוא פוסק עמו לשבות ואינו שובת. מותר ליהודי לעלות לספינה של גוי בערב שבת ולהגיד לו שבשבת יעצור, והוא לא יעצור, והוא יכול להמשיך כי זה גוי עושה את זה, למרות שיש כאן בעיה שגוי עושה, אבל אם זה לדבר מצווה וזה עלה בערב שבת, יתירו. עניינים אחרים לא יתירו. אבל ודאי שאם האונייה של יהודי זה ודאי אסור לגמרי גם בדבר מצווה. ומפירים נדרים בשבת לצורך שבת ושלא לצורך שבת, בעל יכול להפר את נדרי אשתו ואבא את נדרי ביתו, ונשאלים לחכם על נדרים שהם לצורך השבת ומתירים, אף על פי שהיה להם פנאי להתירם קודם השבת, שדברים אלו דברי מצווה הם. מותר ללכת לרב להתיר נדר אם זה לצורך השבת. לדוגמה, אדם נדר לא לאכול חמין בשבת, או לא להתארח בשבת אצל קרוב משפחה שלו. הוא רוצה להתיר את זה לצורך שבת, מותר בשבת להתיר את זה, כי זה דבר מצווה. כעת נעסוק באיסור להעניש וההיתר לשמור דברים של האדם בשבת. אין עונשים בשבת, אף על פי שהעונש מצוות עשה, אינה דוחה שבת. איפה יודעים? כיצד? הרי שנתחייב בבית דין מלקות או מיתה, אין מלקים אותו ואין ממיתים אותו בשבת, אלא אחרי שבת. שנאמר לו, תבערו אש בכל משמעותיכם ביום השבת. מה זה כולל כאן אש? זו הזהרה לבית דין שלא ישרפו בשבת מי שנתחייב שריפה, והוא הדין לשאר עונשים שלא מענישים בשבת. מה מותר? מותר לאדם לשמור את פירותיו בשבת בין תלושים ומחוברים, ואם בא אדם ליטול מהן, או בהמה וחיה לאכול מהן, גוער בהן, הוא מכה ומרחיק. זאת אומרת, מותר לאדם לשים הבטחה על נכסים שלו. אבל הדבר הזה מחפציו הוא, ולמה הוא מותר לכאורה, והוא שומר על החפצים שלו. אמרנו, עשות חפציך, שלא נאסר אלא
להקנות לעצמו חפצים שאין הטעם מצויים, זאת אומרת לנסות להשיג חפצים, נכסים שאין לו עדיין, או להשתכר ולהרוויח, לדאוג שלהרוויח בנכסים שלו, ולהיטפל בהנאה שתבוא לידו, לעסוק באיזושהי הנאה שאמורה להגיע אליו. אבל לשמור ממונו שכבר בא לידו, מה שכבר שלו עד שיעמוד כמות שהוא, לשמור שזה לא ייפגע, לא ייגנב, זה מותר. למה זה דומה? לנועל את ביתו מפני הגנבים, שבוודאי זה מותר. שמירה מבעלי חיים, כאן יש לנו סייג. המשמר את זרעיו מפני העופות, ומקשעיו ומדלעיו מפני החיה, שהם יכולים לבוא ולאכול. בפרק הקודם דיברנו על בני אדם. פה מדברים על בעלי חיים שיכולים לפגוע ביבול. לא יספק מחוק כפיים ולא ירקד ברגליים, ירקע ברגליים, כדרך שעושה ביום חול כדי להבריח אותם. גזירה שמה ייטול צרור ויזרוק 400 ברשות הרבים. החשש הוא שהוא ייקח מהאדמה אבן או חתיכת אדמה ויזרוק עליהם כדי להבריח אותם, ואז האבן או האדמה תעבור יותר מ-400 ויעבור פה לאיסור תורה. לכן צריך לעשות איזשהו שינוי, שלא למחוא כפיים ולא לרקע ברגליים. בין השמשות וקטן. כל הדברים שמסורים משום שבות, מדרבנן, כל מה שהזכרנו בארבעת הפרקים האחרונים, לא גזרו עליהם בין השמשות. זה אומר בין השקיעה לצאת הכוכבים, שזה ספק יום ספק לילה. אלא בעצמו של יום הוא שאין אסורים, אבל בין השמשות מותרים הוא שיש שם דבר מצווה או דחק. כלומר, חכמים מלכתחילה כשהם גזרו את האיסורים, הם גזרו רק על החלק שהוא ודאי שבת, עצמו של יום. אבל החלק שהוא ספק, שזה בין השמשות, אז כאן הם לא גזרו, ומתי מותר? לא בכל מקרה. יש לנו שתי אפשרויות, או בדבר מצווה, או כשיש דוחק, משהו מקרה קיצוני של שעת הדחק. דוגמאות, כיצד? מותר לו בין השמשות לעלות באילן, לעלות על עץ, שעשו את זה בשבת מדרבנן, או לשוט על פני המים, לשחות במים. למה? כדי להביא לולב או שופר, זה מצווה. לכן מוריד מן האילן, או מוציא מן הכרמלית, עירוב שעשה. לכן אם היה טרוד ונחפז ונצטרך לדבר שהוא משום שבות בין השמשות, הרי זה מותר. אם היה לו איזשהו צורך גדול למען השבת, והוא לא הספיק לעשות את זה, אז בין השמשות, אם זה שבות, מותר. אבל אם לא היה שם דחק ולא דבר מצווה, אסור. הפוסקים סייגו את העניין הזה של שעת הדחק, סייגו שזה רק על דברים מסוימים, ולא משהו גורף. לפיכך, אין מאסרים את הוודאי בין השמשות, אף על פי שאיסור הפרשת המעשר בשבת משום שבות, כי אין פה איזושהי מצווה לאסר את זה, אתה לא חייב לאכול את זה, אל תאכל. אבל מאסרים את הדמי. משהו ספק מאוסר, את זה אפשר לאסר בין השמשות, כי זה בסך הכל הרי ספק שיש פה איסור. האם לקטן מותר לעשות מלאכות שבת? קטן שעשה בשבת דבר שהוא משום שבות, כגון שתלש מהציץ שאינו נקוב, או טלטל בכרמלית, אין בית דין מצווין להפרשו. לכן אם הניחו אביו, אין מכין בידו. זאת אומרת, בית הדין לא אמורים לעצור את הילד, ואם האבא שלו לא עצר אותו, בית הדין לא מוחים בידיו של האבא. אבל האבא כן צריך לחנך אותו אם הוא הגיע לגיל חינוך, שלא יעבור גם על איסורים דרבנן. הנושא האחרון זה הנושא של מוקצה, שיש דברים שאסור לנו להרים ולטלטל בשבת מדרבנן, ואנחנו נראה 3 טעמים לדבר. אסור חכמים לטלטל מקצת דברים בשבת, כדרך שהוא עושה ביום חול. למה? למה נהגו באיסור זה? אמרו, מה אם הזהירו נביאים וציוו שלא יהיה להוכחה בשבת כלהוכחה בחול, ולא שיחת השבת כשיחת החול, שמה מדבר דבר, זאת אומרת, לא לדבר ולא ללכת כמו ביום חול, קל וחומר שלא יהיה טלטול, שאתה מרים דברים בשבת כטלטול בחול. למה? כדי שלא יהיה כיום חול בעיניו, ויבוא להגביה או לתקן כלים מפינה לפינה, מבית לבית, להצניע אבנים כיוצא בהם, שלא בטל ויושב בביתו ובקש דבר שיתעסק בו במצווה שלא שבת, בטל הטעם שנאמר בתורה למען ינוח. זאת אומרת, אדם בשבת ימצא לו זמן לעשות התארגנות בשבת, יתחיל לסדר דברים בבית, לסדר במחסן, ואז הוא לא ינוח בשבת, הוא יחכה כל השבוע לשבת כדי לארגן. אז לכן אסור לטלטל. עוד 2 טעמים, ועוד, כשיבקר ויטלטל כלים שמלאכתם לאיסור, כמו נניח מספריים, אפשר שיתעסק בהן מעט, ויבוא לידי מלאכה, זאת אומרת שהוא מרים אותם, יכול כבר להתעסק איתם ולעשות מלאכה שהיא אסורה. ועוד, יש שמקצת העם אינם בעלי אומנויות, יש אנשים מובטלים, אלה בטלים כל ימיהם, כל הטיילים ויושבי קרנות, שכל ימיהם הם שופטים ממלאכה.
ואם יהיה מותר להלך ולדבר ולטלטל כשאר הימים, ימצא שלא שבת שביתה ניכרת. אלו אנשים שכל השבוע שובתים. אז אם בשבת מותר להזיז דברים, לטלטל דברים, אז הם לא ירגישו שיש פה שבת בכלל. לפיכך שביתה מדברים אלו היא שביתה שווה בכל אדם, ישימו לב גם עליהם שהם שובתים. פני דברים אלו נגעו באיסור הטלטול, ואסור שלא יטלטל אל הכלים הצריך להם, כמו שהתבאר. הפנינה היומית תעסוק בטעמי מוקצה וסוגי הרמב"ם. הרמב"ם הזכיר כאן 3 טעמים למוקצה, והמפרשים אומרים ששלושת הטעמים האלו הם כנגד 3 סוגים של מוקצה. בואו נראה על המסך. יש לנו טעם שלא יטלטל כדרך החול, טעם שני שמא יעשה מלאכה, טעם שלישי שהשביתה תהיה ניכרת. הטעם הראשון הוא כנגד מוקצה מחמת גופו, כמו אבנים וכדומה, שהם מוקצים, אז זה שלא יהיה טלטול כדרך החול, כמו שהרמב"ם מזכיר שם אבנים. הטעם השני שמא יעשה מלאכה, זה מדבר על כלי שמלאכתו לאיסור, כמו מספריים וכדומה, אז כמו שהרמב"ם בעצמו אומר, שהוא יחזיק כלי שמלאכתו לאיסור, יבוא לידי מלאכה. הטעם השלישי שתהיה שביתה ניכרת, זה בנוגע לטלטול דברים שהם לא מוקצה, אבל זה טלטול שלא לצורך, כמו טלטול של כלים סתמיים, שמשמע מהרמב"ם שגם זה אסור, על כל זה אנחנו נלמד בפרק הבא. בפרק הבא אנחנו נלמד על סוגי המוקצה, ועד כאן הרמב"ם היומי.